היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. הודעה אחת לפני שאנחנו מתחילים בסרטון של שאלות ותשובות לגבי עבודות ששולחים אליי בפייסבוק לבקשה של חוות דעת ממני. אני חייבת להגיד את זה בפעם האלף, אני אמשיך להגיד את זה שאני מאוד מאוד מתנצלת, אני פשוט לא מספיקה. עבודה שאני מקבלת ממכן לקבל חוות דעת, אני פותחת את זה, אני מסתכלת, זה לוקח זמן, אני רושמת כל מה שיש לי להגיד, אני מחכה לתשובה מאותה בחורה ששלחה לי ואני מחזירה לה שוב תשובה. וכשאתן מקבלות הודעות כאלו במשך היום, כל כך הרבה הודעות כאלו עם תמונות שאתם מבקשות חוות דעת, אני פשוט מבחינת זמנים, אני לא מצליחה להסתדר, אני לא מצליחה להשיב לכולן. אז אני באמת מתנצלת, מי ששולחת לי ולא מקבלת תשובה, ושולחת לי סימן שאלה כאילו לא ראיתי או לא קראתי, ראיתי וקראתי, אבל מבחינת זמנים אני פשוט לא מסתדרת, ואני לוקחת את הזמן הזה שוב להתנצל ולהגיד שבאמת אם היה לי קצת יותר זמן הייתי עונה לכולם. כנה לגבי הודעות שאתן שולחות אליי בפייסבוק, יש פה כמה הודעות שאני הולכת להקריא אותן של בנות ששלחו לי וכתבו לי, אני מאוד מקווה שאת קוראת את זה, שלחו לי סימני שאלה על ההודעה שהם שלחו שלושה ימים לפני כן כדי לתזכר אותי. קודם כל שתדעו שאני קוראת הכל, אם זה תגובות ביוטיוב ששם אני יותר נמצאת, אם זה תגובות במיילים, אם זה בפייסבוק, אם זה בוואטסאפ, אם זה בסמסים. הרבה בנות מתעצבנות שהן רואות שאני מקבלת הודעה בוואטסאפ ופתחתי ואני נמצאת בוואטסאפ ואני יוצאת, הן כועסות כאילו אני מתעלמת. אז נורא חשוב לי באמת שתבינו, הכל נובע מחוסר זמן, זה לא נובע מתנשאות, זה לא נובע חס ושלום, זה לא נובע מזה שקראתי ואני לא מתייחסת או לא בא לי לענות, זה רק מחוסר זמן. זהו, אחרי שמצינו את זה, אז יאללה בואו נעבור לסרטון. יש אלוהים אחד גדול, ובעולם הזה נותן לנו הכל, בין אפלה לקרנו את הנתיב אנחנו רק צריכים לבחור. וזה ידוע, חיים הם מתנה, הכל צפוי והרשות נתונה. מי שמאמין לא מפחד את האמונה. טוב, נתחיל בשאלה הראשונה. בוקר טוב, אשמח לעזרתך. בעבר למדתי, עסקתי ממש מעט, ילדתי ופרשתי. כיום רוצה לחזור שוב לתחום, ממה מתחילים שוב? אז העצה שלי בשבילך זה קודם כל לבחון את העבודה שלך. זה לא מעניין הקישוטים, וזה לא מעניין השיווק, וזה לא מעניין הפרסום. קודם כל העבודה שלך. את צריכה לעשות למשפחה, לחברות, לשכנות, לראות אחרי שבוע, אחרי שבועיים, איך הן חוזרות, אם הכל בסדר. ורק אז את יכולה להתחיל לשווק את עצמך ולפרסם את עצמך. זה לא משנה איפה, אבל כרגע להתחיל זה קודם כל מעבודה טובה. שאלה שנייה, היי רחלי, אני בונה ציפורניים וכולי, אני לא אמשיך להגיד מאיפה היא ומה השם שלה, עוקבת אחר הסרטונים שלך בהנאה רבה ומקבלת המון ידע שכנראה היה חסר לי, על כך תודה ענקית וחיבוק, תודה רבה רבה. הייתי מאוד שמחה להבין וכן לראות את השיטה שלך על הלק ג'ל, אשמח אם תוכלי לצלם ולשלוח לי בפרטי האישי שלי ורק שלי, או רק לפחות להסביר לי מהם השלבים של העבודה, ממש חשוב לי. התחלתי עכשיו במקום חדש ולא רוצה להכזב או להתאכזב מהלקוחות שרובן חדשות, אשמח לתגובתך והבנתך. אז קודם כל שיהיה לך בהצלחה, שזה הדבר הכי חשוב, באמת באמת אני מאחלת לך הצלחה מכל הלב. אני לא יכולה לצלם באופן פרטי כל בקשה שמבקשים ממני, זה שוב, זה גוזל לי המון זמן יקר, אני מעדיפה לעשות סרטון שממצא הרבה מאוד שאלות ובעיות שבונות ציפורניים נתקלות בהם בארץ, וזה לא מספיק הסברים בכתב ורואים את זה יותר בסרטון. לגבי ספציפית ללק ג'ל, אני לא עושה סרטון כזה, כי סרטון כזה זה לא בנייה. אני עושה סוג של ציפוי לפני ואת הלק ג'ל. ומכיוון שאני עוסקת בציפוי בחומרים של בניית ציפורניים, אני לא רוצה שחובבת ציפורניים תיכנס לערוץ ותראה איך עושים את זה, והיא תנסה על עצמה או על החברות,
והיא עלולה לגרום לנזקים, כי אני בעצם לא מסירה תלג ג'ל באציטון 100%, והסברתי המון בסרטונים של שאלות ותשובות, אלא אני עושה את זה בשיוף. ומישהי שהיא לא מיומנת והיא לא מקצועית, זה לא נכון שהיא תעבוד בשיטה הזאת. אני יכולה רק להגיד לך איך אני, מה השלבים שלי בלג ג'ל. השלבים שלי בעצם הם ציפוי על ציפורן טבעית, שזה נקרא טבילה, ולאחר מכן אני עוברת ללאק ג'ל. כמובן שיש הכנה של הציפורן הטבעית ויש שיוף של הציפוי. אם את מקצועית אז את מבינה על מה אני מדברת. זה בעיקרון השיטה שלי ללאק ג'ל. אבל סורי, את זה אני לא יכולה להציג בערוץ, וזה אחד הסרטונים שלא יהיו כאן. שאלה שלישית, היי רחלי, שוב, הורדתי את השם ואיפה היא גרה. קודם כל רציתי להגיד לך תודה על כל מה שאת עושה מעבר לסרטונים. את נותנת כוח לדעתי להרבה אנשים שאיבדו תקווה לפרנסה טובה והגונה. אני בת 33 וכמה שזה נשמע אולי מוזר, אבל הצלחה בעבודה הזו יכולה מאוד לעזור לי גם בלהביא ילד. אני צריכה פרנסה יציבה לפני שאתחיל בטיפולי הפוריות, טיפולים יקרים וקצת מקשים בהשתלבות בעבודה יציבה. אני מתחילה מהבית ויש לי כמעט את רוב המוצרים, אבל יש לי כמה בעיות שאני לא יודעת מה לעשות. אחד, אני מתקשה עם לשווק את עצמי ולצבור לקוחות ראשונים גם בחינם. אני חדשה בעיר ולא מכירה פה הרבה בנות. שתיים, אני כמעט ולא יודעת לקשט וזה מוריד ממני את הביטחון. ושלוש, אני משום מה לא מצליחה עם חותמות, האם צריך בשביל חותמות לאקים מיוחדים? וואו, התשובה שלי די ארוכה. אז קודם כל תודה רבה על המחמאות, שאני מאוד מאוד שמחה תמיד לקרוא ולשמוע שאני נותנת כוח ומוטיבציה לעבוד בתחום הזה, או מי שפרשה והיא חוזרת, זה הדבר שהכי כיף לי לשמוע תמיד. עכשיו, ההצלחה בעבודה על מנת לעשות טיפולי פוריות, אני רוצה להגיד לך, כשאני עבדתי במשרד עורכי דין, אני יפה מאוד שילבתי את הטיפולי פוריות שאני עברתי עם התאומים שלי, הנה סקופ. אני עברתי טיפולי פוריות הפריית מבחנה עם התאומים שלי, ואני עבדתי במשרד עורכי דין רק לקראת הסוף, כבר עזבתי. ושילבתי את זה יפה מאוד, כי לפי החוק מגיע לך מנוחה בין טיפול לטיפול בשלבים של הטיפולים, כך שלא מורידים לך מהשכר ואת יכולה להמשיך לעבוד. לגבי המקצוע שלנו ולעבור טיפולי פוריות, ואת רוצה הצלחה, את ההצלחה ואת הפרנסה היציבה את מקבלת לפחות רק אחרי שנה. כך שאם עכשיו את מתחילה בטיפולי פוריות, המקצוע שלנו לא ייתן לך פרנסה יציבה. אין לך הרבה לקוחות בהתחלה, ולפי מה שאני שומעת יש לך גם קשיים בעבודה. זה, תכף אני אגיע לזה. זאת אומרת, כרגע את לא תרוויחי פרנסה, את לא תגיעי אפילו לסכום של מינימום. אני לא יודעת כמה זה סכום מינימום היום, 4,000, 4,500, לא יודעת כמה הסכום, את לא תגיעי לזה בהתחלה. זה לוקח זמן, זה לוקח המון המון זמן, וזה מצריך מזה שהלקוחות שאת עושה להם כרגע יחזרו אלייך ולא יבגדו בך ולא יעברו לבונות אחרות, ושאת תדעי גם קישוטים, כי זה גם משהו שמושך אותם. מלבד העבודה הטובה, את יכולה לעשות עבודה טובה ואין לך הרבה קישוטים והם יעזבו. ויכול להיות הפוך, שהעבודה שאת עושה היא לא טובה והקישוטים יפים, אבל היא לא תחזור כי הכל מתפרק לה. זה הכל תלוי אחד בשני. אבל לקבל מה שאני מבינה ממך, פרנסה יציבה לפני שאתחיל בטיפולי פוריות, לא, אל תשמחי על זה, ממש לא. אני באמת אומרת לך את ההצעה הזאת מהלב, כי זה קשה לי להאמין שמישהי שמתחילה כרגע לעבוד בתחום שלנו, זהו, יש לו פרנסה. לא, זה לא מזכורת קבועה שאת מקבלת מהבוס שלך ואת עושה עבודה. פה זה את צריכה להביא את הלקוחות, את צריכה לעשות את העבודה טובה. אם את לא תעשי אותה טוב, אף אחד לא ישלם לך מזכורת, אף לקוחה לא תחזור אלייך. זה בקשר לזה. עכשיו, זה שאת מתחילה מהבית זה בסדר גמור, גם אני התחלתי מהבית, ויש לך את רוב המוצרים. אני מתקשה עם לשווק את עצמי ולצבור לקוחות ראשונות גם בחינם. קודם כל, אני צריך מאוד להקפיד שהעבודה שלך טובה. אם העבודה שלך טובה, אז כן, תלכי לפרסם ולשווק את עצמך. עכשיו, מה זה לפרסם ולשווק את עצמך? יש את המדיה, יש לך את הפייסבוק, את האינסטגרם, לבנות אתר משלך, להיכנס לכל מיני אתרים, לכל מיני פורומים, לכל מיני קהילות, פרסום בעיר שלך, במקומונים. זה אומנם עיר קטנה שלא מזמן הייתי שמה, אבל בהחלט את כן יכולה להצליח, כי התחלופה שם שמחליפים, לפי מה ששמעתי, היא מאוד מאוד גדולה. אז כן, אני חושבת ש
יש מאוד סיכוי מאוד גדול שאת תיכנסי ותשתלבי שם בצורה מאוד יפה. עכשיו, הדבר השלישי שכתבת לי, שאת לא יודעת לקשט וזה מוריד את הביטחון, את צודקת, כי הלקוחות רוצות קישוטים, וזה משהו שאת צריכה ללכת וללמוד. אפילו סדנה קטנה, ללמוד קישוטים. יש היום המון המון קישוטים. עכשיו, אני לא מדברת איתך על דברים מסובכים כמו ציור, שבאמת צריך פה כמה שלבים. יש היום הרבה קישוטים בג'לים, אנחנו עובדות היום המון עם ג'לים, וזה קישוטים קלים שנראים וואו. סדנה אחת קטנה תשפר ותרים את המקצועיות שלך גם בעיני הלקוחות. אז זה משהו ששווה להשקיע. בשאלה האחרונה שלך לגבי חותמות, מה זה לקים מיוחדים? כן, יש לקים לחותמות, הם יותר שמחים. זאת אומרת, אם יש לך לקים בבית, לק רגיל או לק ג'ל כמובן, והוא סמיך, הוא נגיד הגיע ככה לאמצע, לסוף, הוא סמיך, אז כן, הוא יכול לעבוד עם חותמות. וכמובן שיש לקים לא מיוחדים, הם יותר שמחים ללק לחותמות. זהו, אני מה זה מאחלת לך בהצלחה, תהי חזקה, לא להתייאש. שאלה רביעית, היי רחלי המדהימה, צופה בסרטונים שלך וכטכנאית ציפורניים לומדת ממך המון, תודה רבה לך וגם לך. יש לי שאלה דחופה ברשותך, יש לי לקוחה כוססת שביקשה לעשות בנייה. עשיתי לה בנייה וכמובן שגזרתי את הטיפס עד הסוף, הציפורן ללא אורך כמעט בכלל. חזרה למילוי אחרי 10 ימים והציפורניים נשברו לה רק בצדדים. השאלה למה? אם זה בגלל שאין תמיכה תחת הטיפס של הציפורן הטבעית, או שמה אני עושה משהו לא בסדר? תודה רבה על התשובה. קודם כל, בנייה לקוססת זה לא בנייה רגילה, אין להם תמיכה וצריך לעקוב אחריהם, זה בין 7 ל-10 ימים. אל תשכחי שהיא גם יכולה לשחק ויכולה להכניס לפה, זה לאו דווקא תמיד קשור לעבודה שלך, אבל כן בהחלט צריך לעקוב אחרי כוססת. עכשיו, לא צריך, מה שחשוב זה פה. יש לי 2 סרטונים בערוץ לגבי כוססת קלה וכוססת קשה. אני ממליצה לך ללכת לראות. מה שאני עושה, אני חותכת את הטיפס פה ממש בקצה. זה לא חשוב רק האורך, אלא גם פה כשאני מדביקה הוא בקצה, ולפני אני דוחפת מאוד מאוד את האור, שיהיה לי כמה שיותר משטח. כי אין להם משטח. וברגע שזה צומח, כל 3 ימים יש צמיחה של הציפורן הטבעית. ברגע שזה צומח, אז זה מקבל אפקט נדנדה ברגע שהיא נתקעת במשהו, ואז זה מתרומם. ופלק נופל. ואם תוסיפי לזה שהיא קצת משחקת עם זה, כי לקוססת מאוד קשה להיגמל מהכסיסה ומהמשחק של הציפורניים, אז זו התוצאה שהן נופלות ושזה לא מחזיק להם מעמד. אני יכולה לתת לך טיפ, כשאני עושה לקוססת אני מחייבת אותה במהלך 10 ימים האלו לבוא אליי כל 3-4 ימים, אני רוצה לראות מה קורה כדי לתת צ'אנס לציפורן, כי ברגע שהיא נופלת היא מתחילה שוב לקסוס ואני שוב מקבלת משטח מאוד קטן וקצר. אז לכן אני מחייבת אותה לבוא אליי כל 3 ימים על מנת לעקוב ולהחזיק אותה במילוי. במילוי זה כבר אחרת, כי יש צמיחה של הציפורן, אקריל על אקריל זה בטון, זה לא כמו בנייה חדשה. ויש עוד כמה טיפים שנמצאים בשני הסרטונים, אני ממליצה לך לחפש אותם בערוץ. שאלה חמישית, היי רחלי, ערב טוב, כבר ציינתי את פעם אחת, אבל לציין שוב, בזכותך אני ממשיכה בעשייה יום יום, לא מתייאשת. למרות שהייתי צריכה כבר מזמן. הסיפור איתי קצת ארוך, קשה לי לעבוד עם מכחול באקריל, אני מנסה בשיטת הטבילה, זה לא עובד. הציפורניים אחרי יומיים נופלות, פשוט בושות, הלק ג'ל של חברת C&D לא מחזיק יותר משבוע. ניסיתי כבר את השיטה שלך של הטבילה, ועדיין הטבילה מתנתקת מהציפורן. אני מורחת פריימר ומנטרל שומניות. מה זה מנטרל שומניות? זה פעם ראשונה שאני שומעת על מוצר כזה, אני לא מכירה ואני לא חושבת שיש צורך בזה, אבל בסדר. אני מורחת פריימר ומנטרל שומניות לפני כן, ועדיין לא מבינה איפה אני טועה. לגבי הלק ג'ל, ניסיתי גם להחליף מנורות, ניסיתי גם עם מכחול למורח אקריל בקצה החופשי. למה בקצה החופשי? ואחרי שבועיים זה פשוט מתנתק מהציפורן. זה בעיה, כי לקוחות חוזרות רק לתיקונים. במקום להתפתח, אני מרגישה שאני הורסת לעצמי את העסק ואת השם שלי, כי רווח אין, בגלל הבושה הן חוזרות לתיקונים על חשבוני. זה טוב שאת מתקנת להם על חשבונך. ולקוחות חדשות לא ממהרות להגיע. סליחה על ההודעה ארוכה, פשוט כבר עייפתי, אני על סף ייאוש, אבל מקווה בכל ליבי שימצא פתרון. איפה לדעתך אני טועה? כבר עובדת עצות.
ההודעה הזו נכתבה לפני יותר מחודש, אני פשוט לא היה לי זמן לעשות את הסרטון של שאלות ותשובות. אני מאוד מקווה שלא התייאשת ואת תצפי בסרטון הזה. אני מאוד שמחה שאת רושמת לי שבזכותי את ממשיכה, לא משנה לי בזכות מי, העיקר שאת ממשיכה ולא מתייאשת. אבל מאמי, אני שומעת פה דברים שהם לא מקצועיים. זאת אומרת, קשה לך לעבוד עם מכחול באקריל, אז את מנסה בשיטת התפילה. אין כמו עבודה במכחול, אין. זו הבניית ציפורניים האמיתית החזקה שמתאימה לאקלים בארץ ולנשים הישראליות, ואני אומרת לך את זה מניסיון אישי, ולא מעניין אותי אם מישהי אחרת לא חושבת כמוני. זה אחד. את עובדת בשיטת התבילה, וזה גם לא עובד, כי הציפורניים נופלות. אז פה אני חייבת להגיד לך שאת חייבת כאן סוג של השתנות, כי אם את לא יודעת מכחול וגם בתבילה את לא מצליחה, משהו לא בסדר בעבודה. נעבור ללאק ג'ל. הלאק ג'ל של חברת CMD, שעד כמה שאני יודעת היא חברה טובה, לא מחזיק יותר משבוע. וניסיתי את השיטה שלי, זה לא יעזור, כי השיטה שלי מתבססת בציפוי על תבילה. ואם התבילה, הציפורניים נשברות והכל מתנתק, אז גם בלאק ג'ל, אם את עושה ציפוי, זה לא יחזיק, ובאמת כותבת, התבילה מתנתקת מהציפורן. לא צריך למרוח פריימר ומנטרל שומניות בעיניי, לפי הדעה המקצועית שלי. אני לא מורחת שום דבר לפני שאני עושה ציפוי, לפני הלק ג'ל, מכיוון שהדבר הראשון שאני מורחת זה דבק. ודבק לא צריך שום חומר מקשר. פריימר זה חומר מקשר. הדבק לא צריך. ומנטרל שומניות בשביל מה? אם אני מחספסת ומשאפת את הציפורן, אני מוציאה את כל השומן ממנה ומורחת נהיה דבק. אני לא צריכה את כל החומרים האלו, תשמרי את הכסף בכיס. אבל מה שאני מרגישה מההודעה שלך שיש בעיה בעבודה וצר לי, אין לי הרבה ברירות. אני יודעת שזה נורא מתסכל שאתם שומעות שאתם צריכות השתלמות לשיפור בנייה, סדנה. אני יודעת שזה מתסכל ויכול להיות שגם חלקכן הייתם בהשתלמויות וזה לא עזר לכן. אין לי הרבה עצות חוץ מהדבר הזה, כי משהו בעבודה לא בסדר, ולכן את צריכה את ההשתלמות הזאת, את חייבת אותה, כי אחרת את באמת תפרשי, כי העבודה לא תלך לך. שאלה שישית, שלום לך גברת רחלי. קוראים לי שירין, אני מורה בבית ספר יסודי משך 20 שנה. בשנה הזו החלטתי לשנות כיוון כסוג של תרפיה, אז למדתי בניית ציפורניים. איך נבהלתי בהתחלה שקראתי שלום לך גברת רחלי, וכל הזמן צפיתי בסרטונים שלך על מנת שתהיה המדריכה שלי, אבל לצערי הרב לוקח לי הרבה זמן עד שיסיים בנייה פחות משלוש שעות, דבר שגורם לקליינטית לסבול. לכן אני אהיה מודה לך מאוד אם תעזרי לי בפתרון בעיית הזמן. ההמלצה שלי, קחי שעון, ואיך שאת מתחילה לעבוד, שבי עם השעון. כל פעולה שאת עושה, תפרקי את בניית הציפורניים לגורמים. זה אומר, כל פעולה שאת עושה, תסתכלי על השעון. הכנת ציפורן טבעית, הכנה של ציפורן טבעית, תסתכלי כמה זמן לקח לך. איך אומרים? ברח לי. שלוקחים את הטיפסים ומודדים על הציפורן ומשייפים לאפס, תסתכלי כמה זמן זה לקח לך. הנחה של חומר, תסתכלי כמה זמן לקח לך. והכי חשוב מכולם זה השיופים. תסתכלי כמה זמן את משייפת. כי שם את נופלת בשיופים, מכיוון שהנחת החומר לא טובה. אחרי שאת רואה כמה זמן זה לקח, שעתיים, שלוש, תתחילי לעבוד עם שעון ולקצר זמנים איפה שאת רואה שהם התארכו יתר על המידה. תמיד תחזרי שלב אחד אחורה. בשלב הזה את צריכה לתקן את עצמך. אני מקווה שזה היה מובן, כי כשאני מסבירה את זה פה לתלמידות שלומדות אצלי, אז הן מבינות את זה. אז אני מאוד מקווה שזה מובן, זה כל כך מתסכל שלפעמים אני באמת רוצה להסביר לכם וזה לא יוצא אותו דבר. אני תמיד חושבת שאני יושבת שם מאחורי המצלמה וצופה בי כבונה ציפורניים, כמישהי שמתקשה בעבודה, מה אני הייתי רוצה לשמוע. ולכן נורא קל לי לדבר אליכם מהכיסא הזה, כי אני גם בונה ציפורניים. אבל לא תמיד זה יוצא לי בצורה כזאת שהיא מובנת. אני נורא משתדלת, בגלל זה גם יוצא הרבה פעמים שהסרטונים שלי זה סרטוני חפירות. טוב, שאלה שביעית. היי רחלי המקסימה, יש לי שאלה. אני כרגע נכנסתי לקורס הבנייה, יש לי קליטה מהירה ודווקא ממך למדתי איך לעבוד עם האקריל. אבל אני מאוד חוששת מבחינת עבודה אם תהיה לי, אם לא יש המון
אם לא, אם תהיה לי, אם לא, יש המון במקצוע, נכון? יש גם הרבה מספרות במקצוע, ויש גם במקצוע של הספרות, ויש גם הרבה קוסמטיקאיות, ויש גם הרבה חנויות נעליים, ויש גם הרבה חנויות בגדים, איך כולם עובדים. ואם תיכנסי לערוץ הוולוגים שלי, אז תסתכלי שיש סרטון של מישהי שפתחה חנות לבניית ציפורניים, מכון לבניית ציפורניים, שזה כולל גם פדיקור ועוד כל מיני דברים, ואחריה בערך 10 חנויות פתחה עוד מישהי חנות של ציפורניים, ואיך לכולם יש עבודה. זאת אומרת, אין מה לחשוש, יש עבודה בתחום לכולם. את רואה אותי שאני מפחדת? איך אני מפרסמת פה בערוץ הזה את כל הסודות שלי? איך אני נותנת כאן את הסודות שלי ולא מפחדת שיהיו יותר מדי בונות ציפורניים בארץ והם ייקחו לי את הלקוחות הפוטנציאליות שיכול להיות שיבואו אליי כי הם לא יעבדו? איך אני לא מפחדת? כי יש עבודה לכולן, יש אלוהים למעלה והוא נותן את הפרנסה לכולם, לכן אני לא מפחדת. אם יש לך אמונה חזקה, אז את הולכת בדרך הזאת ואת תקבלי פי שתיים. תהיי חזקה, תלמדי את התחום טוב, תעשי פרקטיקה, תתחילי לשווק את עצמך ותראי איך אחת מביאה את השנייה וגם את תצליחי. אולי לא בהתחלה, זה המקום שאת צריכה להיות חזקה ולשרוד ולהמשיך, אבל לאחר מכן את תפרחי ותרקדי כמוני, כמו שאתן רואות אותי רוקדות בסרטונים. אני יודעת שהסרטון מתארך, אבל ככה זה בסרטון של שאלות ותשובות. עוד שתיים אני חושבת. שאלה שמינית, היי רחלי, צפיתי בסרטונים שלך, ראית, חייבת לציין שאת מסבירה לצד הטוב ביותר, את חושפת כל פרט, רואה? מי ששאלה בשאלה השביעית, אני לא מפחדת לחשוף גם. נורא התחברתי לסרטון של שיווק, מכיוון שלמדתי לפני שנתיים בניית ציפורניים בבית ספר. בנת, את יכולה לי כוס מים? ולא היה לי הביטחון מספיק לגשת ולעבוד. היום אחרי לידה החלטתי שלמדתי משהו שאני כן מתחברת אליו ורוצה להצליח בכל הכוח. נכון שבהתחלה זוהי הוצאה כספית, אבל כן, רוצה להשקיע בשולחן חומרים וכלים נכונים. אשמח מאוד אם אפילו תחשפי בפניי בפרטי, איפה ניתן לרכוש שולחן טוב, מכונות שיוף, מכונת ייבוש, לד או UV, מנורה לשולחן. כמובן שהראש קרחת שלך מהמם והמכחול, הייתי רוצה לדעת גם מה זה אבקת קאבר שאיתן את עושה את הבייבי בומר, אשמח לצפות ולעקוב. טוב, זאת שאלה שעוסקת במחירה, ואני תמיד אמרתי, שאני רוצה להתרחק בערוץ שלי מכל הנושא הזה של מחירות. אין לי הרבה ברירות, כי המוצרים שאני עובדת איתם נמכרים, ואתם שואלות אותי בתגובות במה השתמשת, באיזה לק ג'ל, באיזה מכחול, באיזה אבקה וכולי. אבל לבוא ולהמליץ לך, אני יכולה להגיד לך ליצור קשר עם ענת סלישר, הטלפון שלה מופיע כאן וגם בתיבת המידע וגם בסוף כל סרטון, ותוכלי להתייעץ איתה על כל דבר. בעיקרון אני משתמשת במוצרים אחרי שלמדתי על בשרי מה זה לקנות בזול ומה זה לא לקנות איכותי. לפני כמה זמן לצערי עברתי חוויה לא נעימה בערוץ, מישהי שימה אותי כאן בתגובות שאני קונה את המכחולים שלי באלי אקספרס, ואני איך אני לא מתביישת למכור אותם במחיר כל כך גבוה, ושהחומרים שלי שכדאי שאני אוריד אותם כי ככה עוד בנות יוכלו לקנות. אני לא עושה כאן את הסרטונים האלו בשביל מחירה, אני עושה את זה בשביל לעזור לבנות, אני עושה את זה בשביל עזרה, כי אף אחד לא עזר לי ברמה הזאת בתחילת הדרך. אם אתן רוצות לקנות אני יותר מאשמח, אבל אני עושה את זה באמת בשביל לעזור. ואותה בחורה שהיא שימה אותי, זה כאב לי נורא, כי אני על המכחולים שלי עבדתי קרוב לשלושה חודשים עד שהנדסתי אותם בצורה כזאת שהם יתאימו לעבודה שלנו. מי יכול להנדס מכחול בצורה מושלמת יותר ממי שעובדת בשולחן עם לקוחות ויודעת מה אנחנו צריכות? לא קניתי את זה מאיזה יבואן או מאיזה משווק או מאיזה אתר בחול ווואלה הנה זה עושה את העבודה. לא, אני ישבתי ועבדתי עליהם מאוד מאוד קשה, שלא נדבר על האיכות של המכחול, של השיער, של הכל, כי יש הרבה מאוד דברים שאתם לא מבינות בזה כשאתם ניגשות למפעל ומייצרות מכחולים כאלו. לכן אני לא רוצה לשבת ולהמליץ גם לא בפרטי על מוצרים. אני יודעת שזה חריג, אני יודעת שיש הרבה בנות שעושות סרטונים
אם זה באיפור, אם זה בקוסמטיקה, אם זה בספרות, שמוכרים את המוצרים שלהם דרך הערוץ, אבל אני לא רוצה לעשות את זה. אני רוצה להתחמק מזה. אין לי הרבה ברירות, לפעמים ששואלים אותי אז אני עונה. אז התשובה שלי אלייך, זה פשוט להתקשר עם ענת, אני בטוחה שהיא תשמח לעזור לך, והיא תענה לך על כל שאלה שתרצי. שאלה תשיעית, היי רחלי, כנראה שאת לא קוראת את ההודעות שלי, אבל בכל זאת תנסה שוב. אני קוראת את כולם, וכמו שאמרתי בהתחלה, אני פשוט לא מספיקה. אני רושמת לך את זה מהלב, אתן לך קצת רקע. טוב, אני אקצר את זה. לפני שנתיים היא עשתה קורס בניית ציפורניים, והיא עובדת בחנות בגדים. הייתי בטוחה שאסיים ללמוד אעזוב בחנות ואהיה עצמאית, אבל איכשהו זה לא קרה. במקום בו למדתי לא נתנו לנו את הכלים מספיק. החומרים היו על הפנים, ועד ששומעת אותי שמה, לא מי שכתבה, ונתקלת באותו דבר, כי אתם כותבות לי המון את אותו סיפור. לא להתייאש, אז מה? אתם לקחתם איזשהו סוג מבסיס, סוג של בסיס מהמקום שלמדתם, ואתם לוקחות את זה הלאה, ואתם ממשיכות ללמוד ולעשות פרקטיקה, וברוך השם, היום זה לא כמו לפני 13 שנה, האינפורמציה והמידע הם כל כך גדולים שאתם יכולות ללמוד גם כן ממקומות אחרים, ולא לשלם כסף. החומרים היו על הפנים, אני לא חושבת שחומרים היו על הפנים, לדעתי זה עבודה עצמה. אני תמיד שוללת מישהי שאומרת לי שהחומרים לא, שהעבודה שלה לא טובה, כי החומרים לא טובים. 99% זה עבודה, זה לא החומרים. ותארי לך מה, גם כן התוצאות. ממש לא הייתי מרוצה ואפילו התייאשתי. חשבתי שאני לא טובה מספיק ואולי זה לא בשבילי. לפני חצי שנה ילדתי, יצאתי לחופשת לידה. ידעתי שזו ההזדמנות שלי לחזור ואני בודקת יותר ויותר את הנושא. חשוב לי לציין שהייתי בהשתלמויות והחלפתי חומרים. עדיין אני בבדיקה כדי להגיע לטוב ביותר ושבאמת תהיה מרוצה. אני לומדת הרבה מהסרטונים שלך ומיישמת אותם. רק שמכאן אני ממש חוששת מהפרסום. אין לי מספיק ביטחון לפרסם ולהעלות עבודות שלי. גם שיש קישוט או ניסיון של ציור, אני מבינה שיש לי עוד מה להתאמן. אבל עד מתי להתאמן? מתי כבר אתחיל להרוויח כסף? זאת הבעיה. שכולנו רוצות לסיים בית ספר ולהתחיל כבר להרוויח כסף. קודם כל אתם לא מרוויחות, אתם רק מוציאות. הבית ספר וכל השולחן שלנו זה הרבה מאוד כסף. עכשיו, אתם לוקחות את כל הכסף הזה, משקיעות בלקוחות בהתחלה, אתן נותנות להם וצריכות לקנות שוב חומרים, מה שאתם מקבלות זה כלום לעומת מה שאתן מוציאות. כשפותחים עסק צריך סבלנות, ואני מדברת על סבלנות של לפחות שנה, אם לא שנתיים. אתן צריכות להתמקצע המון, אתן צריכות לרכוש את הלקוחות שיחזרו אליכם, ואתן בהתחלת הדרך לא יודעות לקשט כמו שצריך, ולקוחה חוזרת לא רק בגלל עבודה טובה, אלא גם בגלל הקישוטים. לכן זה צריך סבלנות. אין, זה לא נוסחת פלא, זה לא נוסחה שוואלה סיימתי לימודים ואני עובדת ולמה אני לא עושה כסף. וכאן דרוש זמן וסבלנות. אני אתן לכם דוגמה, אני עכשיו פותחת חנות לבגדים ומזכירה ומשלמת הוצאות של החנות ואני קונה סחורה וממלאה את כל החנות באיפור ובבגדים ואני יושבת ומחכה שלקוחות ייכנסו. אני בחודש הראשון ירוויח משהו? כמה הוצאות יש לי עד שאני אמכור משהו? וכשאני אמכור אני לא צריכה למלא את המדף בעוד סחורה? אין רווחים בהתחלה, אל תחפשו את זה. את צריכה את הזמן ואת הסבלנות ולאחר מכן את תצליחי. השאלה אם יש לך את זה, אם יש לך את הזמן ואת הסבלנות. כי הזמן והסבלנות שווים לצערי כסף, כי אין לך הכנסה ואת צריכה מזכורת בסוף החודש. אז את צריכה להתמודד גם עם הדבר הזה. עד מתי להתאמן? אני עדיין בבדיקה של חומרים, זה מרגיש בזבוז של כסף, כי כל פעם אני קונה משהו אחר, אם זה מכחול, אם זה אבקות אקריל, ועדיין לא מכניסה. על זה אני מדברת תמיד. רגע. יש אכזבות וזה נכון, ממש מתסכל. אני רוצה לפרוץ עם החומרים הטובים וכן מוכנה להשקיע בחומרים שלך, בסרטונים של הגרלות החודש ציינת להשאיר את השם בפייסבוק כדי לראות עבודות, אבל אצלי אין כי אני עדיין לא מרוצה במיליון אחוז. אשמח שתכסי להודעה הזו ותני לי טיפ קטן איך לדחוף את עצמי קדימה. עודה לך מאוד מאוד, את מקסימה, זה לא מובן מאליו מה שאת עושה. מצטערת על, על החפירה, את לא חופרת מאמי. טוב, אז אני... משהו יצחיק אותך? כן. היא אמרה על עצמה, היא לא אמרה שאני. ברור, מי יכול להשיג אותך בחפירות? בסדר. טוב, אל תקשיבו לה, היא מצייצת מהחדר. יש טוויטר, לכי צייצי שמה. טוב,
עוד פעם, מוכנה להשקיע בחומרים שלך. לא ולא ולא. את, יש לך את החומרים בבית, קני, תפסיקי לקנות. תפסיקי. את רוצה, מוכנה. בלי תשלום, בלי כלום. תבוא עם החומר שיש לך בבית, אני אבדוק אותו שנייה, אני אגיד לך איך הוא. מוכנה לעשות את זה בשבילך. תפסיקי לקנות, אין לזה סוף. לחברה הזו יש הפקה, לחברה הזו יש הפקה, לחברה הזו יש הפקה. מה שאת רואה שאני עובדת, זה לא רק החומר שהוא איכותי, זה גם הידיים. הידיים האלו שעבדו 13 שנה והגיעו לעבודה כזאת. אם את תבואי ותקני את החומר הזה ממני, זה לא אומר שאותה ציפון תהיה בדיוק, תצא בדיוק כמו שהיא יוצאת לי, תצא לך. אם זה מובן, אני מקווה. אני רוצה שבחומרים שלך בבית את תתאמני על השכנות, על החברות, על המשפחה, תראי איך הן חוזרות ואז תשפטי, משהו לא בסדר, אני צריכה לתקן. אם יש התרוממויות, עבודה לא טובה, זה לאו דווקא קשור לחומר. לכן זה מאוד מאוד חשוב, בנות, גם לא רק מי שכתבה לי את השאלה הזאת, אם אתם גם כן בראש הזה, אני אחליף חומר והעבודה שלי תהיה טובה, ברוב המקרים זה לא קורה, 99% זה בגלל העבודה. זהו, סיימנו, סיימתי לחפור. שאלה עשירית, בדרך כלל אני לוקחת תמיד מישהי שמפרגנת לי ביוטיוב וכותבת לי איזשהו פרגון שכולם רואות, אז אני באמת חושפת את זה כי בפרטי אני מקבלת המון. הפעם בחרתי לא לכתוב, הפעם בחרתי לא לכתוב שום פרגון כי כולם כל כך מפרגנות, חוץ מאחת שכתבה לי מתחת לסרטון של אולגרמה שהוא חג שמח, שנה טובה, משהו כזה שהורדתי לפני בערך חודש, משהו כזה. שם היא כתבה לי הודעה כל כך לא מפרגנת, כל כך שיימינג היא עשתה לי, שזה היה פשוט נורא. אני עברתי כמה ימים בבכי ואני משתפת אתכם, כי לה כתבתי את התשובה וכתבתי לה שבאמת היא גרמה לי מאוד לפקוט. תודה רבה לכל מי שחזקה אותי שם מתחת לתגובה הזאת. אני מספיק חזקה לקבל גם שיימינג, כי אני יודעת שאני בסדר, אני לא עשיתי שום דבר רע לאף אחד, ולהפך, אני רק רוצה לתרום ואני רק רוצה לעזור, ואני לא חושבת שקיימת בונת ציפורניים בארץ ובעולם שחושפת ונותנת את הסודות שלה גם אם היא מנצלת את הערוץ למחירה. לא קיים כזה דבר. אז אני שלמה עם עצמי ולכן אני לא מתביישת, ואני מספיק עם ביטחון להגיד לה, כמו שכתבתי לה, שיהיה לה גמר חתימה טובה. תודה רבה רבה לכולכן על הלייקים שלכם, על הפרגונים שלכם. אתן לא מבינות מה אתן עושות לי, איך אתן מחממות לי את הלב. אני אוהבת אתכם המון. תודה רבה רבה ונתראה בסרטונים הבאים.